שלום, ערב טוב. הוא חייב לדבר על זה. הוא פרופסור חילוני, ארכיאולוג, שמוצניק מעין שמר, והוא חייב לצאת נגד הזרם. אם כל האקדמיה משוכנע שלא הייתה יציאת מצרים, שבני ישראל לא נכנסו לארץ ממזרח לירדן, ושהתנ"ך אינו אלא סיפור אגדה, הוא טוען ההפך הגמור, ועל פי ממצאים. הוא מצא את מזבח העולה בהר עיבל, הוא זיהה את סימן כף הרגל ליישוב יהודי, הוא סרק את השומרון ברגליו הפצועות, ואם הוא צודק, אלפי מאמרים, ספרים ושנים של אקדמיה ייזרקו לפח. פרופסור אדם זרטל, ערב טוב. ערב טוב. טוב, אז תודה רבה לרינו צרור, שהכניס אותנו לסדר גודל של הדברים שאנחנו מדברים עליהם. אדם זרטל הוא בעצם אחד הארכיאולוגים החשובים במדינת ישראל, והוא בעצם, לפי טענתו, הוא בעצם הוכיח דברים מאוד מאוד מרכזיים באמונה שלנו, בתורה. הייתה יציאת מצרים, עם ישראל נכנס. בסדר? כמו שרינו צרור אמר, אז אקדמיה משוכנעת, רובה, כן, שלא הייתה יציאת מצרים, שעם ישראל לא נכנס לארץ ממזרח לירדן, ובא אדם אחד שהוא דווקא משלהם, כן, הוא לא בא מתוך, הוא לא מרכזניק או משהו כזה, הוא מעין שמר, והוא בא והוכיח הפוך. וזה מהפכני מאוד. הבחור הזה, אדם זרטל, התחיל ללמוד ארכיאולוגיה ממש לפני 51 שנה, נרשם ללימודי ארכיאולוגיה, ואז פרצה מלחמת יום הכיפורים. אתם יכולים לחפש פה אחד, אולי מישהו פה היה במישהו, זה היה אריק שרון, איפה יחפש פה את עצמו, נכון, לא מצא. אבל התעלה, סליחה, הגשר שהקימו שם, הוא היה שם בגשר, היה הפצצה של המצרים, פגז נחת עליו, והוא היה שנה בבית חולים. כמה היית דן בבית חולים? שנתיים. אז אוקיי, אז הוא היה רק שנה בבית חולים, 11 ניתוחים, ויום אחד הגיעה ועדה של מומחים לשיקום, כן, בדיוק הייתי אמרה לי, על הוועדה של שיקום שבאים לבית חולים ורואים איך כל הפצועים מסכנים צריכים משתקמים, אז אחד הרופאים סיפר לוועדה שהם חשבו שהוא ישן, כי הוא היה ככה באירפור פושים עם המורפיום. אז הוא אומר, אני קורא פה, ואז אחד הרופאים אמר, הבחור הזה התחיל ללמוד ארכיאולוגיה, אבל הוא יהיה ארכיאולוג של קורסה, הוא כבר לא יוכל לדרוך על הרגליים, כן, אתם רואים אותו, הוא יושב באוניברסיטה ויכתוב מאמרים מהקורסה. הוא אומר, זרטל, אני זוכר את הרגע הזה כי הוא היה רגע מכונן. ואולי אז התגבש אצלי הרצון הזה דווקא ללכת ברגל. אני רואה בזה שיקום נפשי וגופני. מה זה דווקא ללכת ברגל? כי יש שני סוגי ארכיאולוגים באופן כללי, נקרא לזה ככה. יש ארכיאולוגים שבאים לחפור תל מסוים. נגיד, באים לתל לכיש או מגידו, מכנים את האוטו ועובדים שם, כן? ויש, זה סוג אחד, שאתה יודע לאן הגעת, אתה יודע שיש שם תל, אתה יודע שיש שם ממצאים, אתה יכול לעבוד שם שנים על גבי שנים. ויש ארכיאולוגים, ויש שיטה אחרת, שיטה של סקר. סקר ארכיאולוגי, זה אומר, זה מה שזרטל עשה, הוא עבר את כל השומרון, את כל מנשה, הר מנשה, כלומר, פחות או יותר מבית שאן, עד ים המלח, ועד השרון, זאת אומרת, חתיכת חבל ארץ ענקי, והוא פשוט הלך וסרק את המקום הזה. הוא וחבר שלו הלכו, כל יום שישי עלו על הג'יפ, הגיעו לנקודה, פשוט סרקו, כמו שסורקים, מי שזוכר מהצבא, כן? שאתה הולך וסורק, כי האלוף צריך להגיע, אז צריך לסרוק את כל השטח, את כל הבסיס, עד רמת הבדל, כמו שאומרים הרס"רים, אתה סורק הכל ומוצא המון דברים. עכשיו, למה זה חשוב לי? למה אני מספר את זה? כי אלמלא שהוא סרק את כל השומרון, הוא לא היה מגיע, הוא לא היה מוצא את הדבר הזה. ואנחנו עוד מעט נדבר על זה, כי המבנה הזה שהוא מצא, לא היה במקום שאף אחד, זאת אומרת, הוא היה במקום שאף אחד לא ציפה ואף אחד לא חיפש. הגיעו לארץ במאה ה-19 4 משלחות של ארכיאולוגים מצרפת ובאנגליה, ארכיאולוגים מפורסמים, וילסון, נדמה לי, מון, כל מיני אנשים שמות ידועים יחסית, וחיפשו את מזבח יהושע. האג'נדה של המאה ה-19 של הארכיאולוגים הנוצרים הייתה שצריך, מה? הרבה שנים לפני. כן, המון, לא זוכר את השנים דקות, 1870, פחות או יותר. האג'נדה שלהם הייתה שאנחנו צריכים, התפקיד שלנו כארכיאולוגים, זה להוכיח את התנ"ך. קצת שונה ממה שהיום, כן? היום התנ"ך הוא בכלל לא...
כן, לא נחשב. אבל הם כן חשבו, ואז הם הלכו לערבל וחיפשו את מזבח יהושע, כי כתוב בתנ"ך, כתוב בתורה, לא רק כתוב גם בתורה וגם בנביאים, שיהושע אמור להקים, ביהושע כתוב שהוא הקים מזבח בערבל, בואו נחפש את המזבח, זה משהו רציני, משהו גדול, חיפשו ולא מצאו. והוא הגיע, עוד מעט אני אסביר, הוא הגיע למקום שבו המזבח לא אמור להיות, ואנחנו עוד מעט נדבר על זה. אני רק אראה לכם את הממצא שלו, את המזבח באיזשהו צילום רחפן כזה יפה. תשימו לב לכבש, תשימו לב זה בעצם המזבח הוא תיבה, אפשר לומר, קופסה כזאת שהייתה ממולאת בעפר ואפר. פה הצד המזרחי, הצד שקרוב אלינו, הוא קצת נהרס, ואתם רואים את האבנים שנפלו, אבל בגדול, לפני יש פה יסוד, שזה החלק הנמוך, כמו מרפסת ליד המזבח. אתם רואים את הכבש, יש שם כבש משני גם, כמו שמופיע במשנה. אז זה הממצא שלו. טוב, אז התחלנו מיום כיפורים, תשל"ד, ששם הוא נפצע, ואני קופץ ליום כיפורים, סליחה, הוא נפצע בסוכות, לא יום כיפורים. מלחמת יום כיפורים, נפצע בסוכות תשל"ד, אני קופץ לסוכות תשפ"ד. אתם יודעים איך זה ביום ראשון של סוכות, חוזרים הביתה מהבית כנסת עם הלולב והאתרוג, ומחפשים, אוקיי, עכשיו יש לנו שבוע שלם להעביר עם הילדים, מה עושים? לאן נוסעים? כן, לאן נוסעים? וזה שבוע, אתם זוכרים שסוכות השנה היה שבוע ארוך משבת לשבת, מה עושים? וכל אחד מהילדים יש לו רעיונות, אז פותחים את עלוני השבת, כן, זה מעלון שבת של סוכות. כשאמרתי לילדים, תקשיבו, פתאום אני פותח את העלון, רואה את המודעה הזאת, צעדת השומרון למזבח ערבל. אמרתי להם, בבקשה מכם, ילדים חמודים, אני מוכן שביום ראשון נלך לאן מה שרוצים, ביום שלישי, יום רביעי, נלך לאן שאתם רוצים, יום שני, תשריינו לי, אני רוצה לנסוע, בחיים לא הייתי שם, אני רוצה לנסוע לשם. בבקשה, אני רוצה לנסוע למזבח ערבל, יש שם הפנינג, שולירן, נאון רזל וכו'. ניסיתי להלהיב אותם, ראיתי שזה לא עובד. ואז אמרתי להם, תקשיבו, זה מזבח שמופיע בתורה. והיה מברכים את הירדן. סוף ספר דברים. תקימו את האבנים האלה. אני מקווה שאני לא מסתיר, נכון? לא, בסדר. תקימו את האבנים האלה אשר אנוכי מצווה אתכם בהר עיבל, ושרתה אותם מספיק, ובנית שם מזבח על השם אלוהיך. התורה מצווה, וזה מזבח שמצאו, באמת, סתם, באמת, תחשבו, אין לנו ממצאים שמוכיחים את התורה, בשום מקום. אין לנו, נגיד הר הבית, אתמול היו 2,000 יהודים בהר הבית, איזה ממצאים ארכיאולוגיים יש בהר הבית? איזה ממצאים ארכיאולוגיים יש בהר הבית? שום דבר. יש מסגד, נכון. יש שם הרבה מהתקופה הממלוכית והתקופה, יש הרבה דברים, אבל יש שם כמה דברים קטנים, שלטים ביוונית שהזר הקרב יומת. אוקיי. לא, זה יפה. אני לא אומר שזה לא בהר הבית, אבל אין לנו ממצאים. הממצא, באמת, אני חושב, הכי חשוב של העם היהודי, זה מה שאדם זרטל מצא, המזבח הזה. זה באמת דבר שמופיע בתורה. ראיתי שזה לא עוזר, אמרתי להם, פתחתי ספר יהושע פרק ח', אז יבנה יהושע מזבח להשם אלוהי ישראל בהר עיבל. זה בלשון ככה שירית, מיוחדת, אז יבנה יהושע, אשר ציווה משה. בוא נלך לשם, בוא נראה את זה, זה כל כך חשוב, כל כך... הילדים לא זרמו איתי בכלל, והייתי נורא מתוסכל. טוב. מה? לא, כי גם אי אפשר ללכת לשם ככה סתם, אתה צריך עם הצבא וזה... טוב, לא הלכנו לזה משהו אחר, כי בדיוק באותו יום היה איזה משהו של צפרות, והבן שלי אוהב צפרות, אז הלכנו, נסענו, אבל מה, התסכול, הרבה פעמים שאתה לא עושה משהו, כשאתה נורא רוצה ולא מצליח, אז התסכול גרם לי לנסות קצת ללמוד על הנושא הזה, ואז שמעתי הרצאה, שההרצאה הזאת, נדמה לי אתם יכולים לחפש אותה ביוטיוב, ביוטיוב תכתבו, מזבח יהושע בהר עיבל. פשוט ככה, מזבח יהושע בהר עיבל, הרצאה של 1.5 שעה, אני חושב, ושם המרצה נותן את כל ההוכחות שזה מזבח יהושע, אבל יחד עם זה, באמת הוכחות מדהימות ונחרצות, יחד עם זה, מצד שני, יש שם קושיות מאוד מאוד גדולות על זה שזה מזבח יהושע, והמרצה, אני חייב להגיד, ציין את זה לטובתו, ולא מורח את זה. הוא לא אומר, אפשר למרוח את הקושיות. ודווקא הוא אמר, לא, זה קשה, יש פה קושייה, אני לא מתעלם, לא יודע, אין לי תשובה. הוא אמר כמה קושיות, כמה קשיים, והוא לא מרח אותם. וזה דבר יפה, כי הרבה פעמים שאדם הוא כאילו נעול על משהו, במיוחד שהמרצה הזה היה איזה מורה דרך, שהוא לוקח תיירים למקום,
הוא רוצה להוכיח להם כל ה... כן, יש איזו קושייה, נמרח איזה תירוץ, לא, הוא ממש אמר, יש כמה וכמה קושיות על הדבר הזה, שבאמת, בקיצור, זה משהו מאוד משונה כזה, מצד אחד זה בטוח מזבח יהושע, מצד שני, באמת קושיות אדירות. אז בואו נעשה, אני רוצה לעבור בביש, במהירות, על ההוכחות שזה כן מזבח יהושע, אבל נעשה את זה מהר כי זה לא הנושא של הרצאה. הנושא של הרצאה זה למה זה לא, כלומר הקושיות, וננסה לתרץ, ומתוך התירוצים, מתוך הדיון, מתוך כל הדברים האלה, אנחנו נגיע למסקנה, כמו שראיתם בהתחלת הכותרת, המזבח שבנה אברהם בהר עיבל. כלומר, אני כבר זורק לכם את הסוף, שרוצה יכול ללכת כבר אחרי המשפט הזה, יש בתוך המזבח הזה, יש מזבח קטן שבנה אותו אברהם אבינו. יהושע בנה את המזבח הזה על גבי המזבח של אברהם. בסדר? אבל זה נגיע, זה המסקנה, זה בסוף. אבל אנחנו נגיע לזה מתוך השאלות, לא ככה סתם להגיד דברים באוויר. אז כמו שאמרתי, אני קודם כל אגיד בקצרה ממש, למה זה נראה, למה זה כן מזבח יהושע? אז קודם כל יש פה מבנה ייחודי ללא פתח. זאת אומרת, הגיעו לשטח, זרטל מוצא את המבנה הזה, כן? תראו, יש פה בעצם 4 קירות, כן? הקיר הזה קצת נהרס פה, אבל בדרך כלל כשאתה בונה בית, או כן, בית, או לא יודע, משהו שאמור לשמש אנשים, צריך להיות דלת, או חלון, או מה, אין, זה סגור. סגור מ4 צדדים. האפשרות היחידה להיכנס לשם, זה דרך הכבש. צריך לעלות בכבש. אתה לא יכול, זה לא בית, כן? זה לא, משהו מאוד מוזר. וזרטל באמת התלבט, הרבה זמן הוא מתלבט. לקח לו 2 עד שירד לו הסימון והוא הסכים. הוא הגיע למסקנה שזה מזבח בכלל. כי מבחינתו, מזבח יהושע זה אגדה, זה לא היה. זה כמו שתגיד, מצאתי בית עם מישהו, יכול להגיד, מצאתי בית עם עצמות של זאב וסבתא זקנה. אז בטח זה, מה זה? כיפה אדומה, כן. אז יגידו לו, באמת, לא היה כיפה אדומה, זה סיפור, זה לא אמיתי, גם זה סיפור, מזבח יהושע. יהושע לא היה, לפי רוב האנשים האקדמיים, לא היה יהושע, לא היה משה, הכל המצאות מאוחרות. אבל מה הממדים? על מה אנחנו מדברים? הממדים, אוקיי, ממדים, שאלה מעולה, אנחנו נדבר עליהם באריכות, 7 מטר על 9 מטר. פה, אני מדבר על הקופסה, על התיבה נקרא לזה, כן, הבמה. 7 על 9. יש פה גם קירות פנימיים שגם נדבר עליהם באריכות. מטר זאת אומרת 15 אמה. 7 על 9 מטר. בסדר, נדבר על זה, זה דבר מוזר. 7 כפול 9, 63, לא משנה. המזבח היה 30 אמה. לא, יש הרבה, טוב, בואו נשאיר את זה להמשך. יש הרבה גדלים של מזבח. יש מזבח של משה במדבר, 5 על 5 אמות. יש מזבח של בית ראשון, יש מזבח של בית שני. הגודל לא... מה שכן חשוב, כבר דיברת על זה, כן חשוב שהוא יהיה ריבוע. והוא לא ריבוע, הוא מלבני. השאלה אם מלבני גם הולך. אנחנו שבויים באמת במזבח של הר הבית, של בית המקדש. שמה? על המידות שאנחנו מכירים, 32, המזבח שנמצא בהר הבית. כן, הוא הרבה יותר גדול. זה לא אומר שמזבח שם הוא צריך להיות אותו גודל. לא, יש גדלים שונים, אבל כן חשוב ריבוע. ופה יש לנו קצת בעיה שזה מלבן, ונדבר על זה בהמשך. אנחנו עכשיו לא מדברים על הבעיות, אנחנו מדברים למה זה כן. מבנה ייחודי ללא פתח, אבנים שלמות, כן, כמו שאפשר לראות, זה לא אבנים מסוטטות. הרבה יותר קל לבנות מבנה מאבנים מסוטטות. יושב לך אחד על השני, אין שם סיטוט, כי באמת התורה אומרת שצריך להיות אבנים שלמות. יש פה כל מיני ממצאים שקוביות גורל, שהרי צריך לגריל, כאילו מי זוכה בכל דבר, אז יש מצאו שם קוביות גורל, חתיכות טיח, זה מזכיר לנו את הסיד. 40 חתיכות טיח גנוזות בתוך המזבח, וסדתה אותם בסיד. מקטר, זה היה שם בתוך המזבח, בתוך המילוי, כן? היה איזה כלי, בואו נראה אותו רגע. הנה, זה. הכלי הזה, זה כלי מיוחד, הוא עשוי מאיזה אבן... לא, מאבן בזלת. בזלת. כלומר, זה תוצר של לבה. מה זה לשמש? להקטרה. קטורת. ככה, כן, להקטרה של קטורת. מתקני מנחות, תכשיטים בסגנון מצרי. יצאנו מצרים, לקחנו תכשיטים, נכון? חרפושיות זה... בוא נראה, הנה זה. חרפושית הזבל. זה חרפושית, כן. החותמת. נכון, זה חותמת מצרית, זה לפני שהמצרים, הרי זו תקופה שלפני המטבעות, היה לכל מלך היה חותמת והיה מטביע, ויש שם חרפושיות מצריות, וזה גם מעיד על התקופה. בקיצור, הרבה ממצאים קטנים. דבר נוסף, כבש.
כבש, מזבח חייב כבש, יסוד גם, נעשה רגע, יש כבש משני שהולך אל היסוד, עלה בכבש, מי שמגיע מוקדם לתפילה אומר את זה, עלה בכבש, כופנה ליסוד, נכון? זה ממש רואים את זה פה. זה בשיא הרכס? לא, זה ב-800... זה בשני. זה לא, בעליון. זה באזור מישורי שהוא לא עושה רכס, עוד מעט נראה את זה. עכשיו, זה עצמות חרוכות ואפר. זה, אז בעצם זרטל ירד לו הסימון שזה מזבח, כי הוא ניסה להתחמק מזה, הוא ממש ניסה להתחמק מזה. הוא בחינוכו, הוא התחנך על זה שכל התורה זה אגדות, וכל האגדות יפות, אבל לא אמיתי. פתאום הוא מוצא מבנה עם כל הדברים המוזרים האלה, וכל העסק היה ממולא בעצמות חרוכות ואפר. עכשיו, זה איזשהו, זו תמונה חשובה, כי זה דגם של המזבח, ופה אפשר לראות, מישהו בנה את זה. אם רואים את הכבש, כן, יש את הכבש המשני שהולך לסובב, כל האזור הזה, אנחנו היום רואים רק את התיבה, אבל כל האזור היה, כל האמצע היה ממולא במשהו. כמו שגם במשכן, היו הולכים, נבוב לוחות תעשה אותו, והיו הולכים במדבר וממלאים אותו באדמה. אז יהושע, מי שבנה את זה, כן, מילא את זה בהמון המון אפר. המון אפר ועצמות. וכשהוא שלח את העצמות, יש מקצוע שלם של זו ארכיאולוגיה. בדיקת גיל. כן, אז בדקו ומצאו שזה בערך 3,000 שנה, וזה של כבשים, עזים ופרים, מה? פחמן 14, יש לזה פחמן 14 אפשר לעשות. הגיעו לתאריך 1200 לפני הספירה, פחות או יותר. יש שם גם את הנושא של היחמורים, שנדבר על זה. מה הרציונל? קודם כל בונים מזבח, אחר כך מקריבים. פה הוא שם את האפר, מאיפה הוא הביא את האפר? או, אדיר. זו הערה מצוינת שהרבה שאלו את זרטל, הרבה אקדמיים, כלומר באקדמיה שאלו אותו, מה זה, אם אתה טוען שיהושע הקריב, הרי זה לא מסתדר, הוא צריך קודם להקריב, ואחרי זה למלא, הרי, אתם מבינים? למה אתה אומר שהוא מילא באפר? האפר הזה הוא התמלא במשך הזמן. זה ממש שימוש. כי בעיקרון צריך, המזבח, הגובה שמקריבים הוא 10 אמות. אתה צריך להקריב על המזבח היה פה, האזור הזה... מה לא היה שקע? האזור הזה היה מרוצף. לא ראית את כל הלבד. זאת היה ריצוף, כאילו בת היה רצפה. היה רצפה, רק כשהוא הוציא את הרצפה, הוא התחיל לחפור והגיע אל האפר. כלומר, האפר הזה היה שם לפני יהושע בן נון, או לפני מי שבנה. נקרא לזה יהושע או לא. יש פה בעיה, יש פה משהו בעייתי. היו אבנים גדולות, והאפר זה פשוט ירד, חלחל דרך האבנים, בין האבנים. אבל זה כמות גדולה, זה 1.5 מטר של אפר, זה המון אפר. כאילו 1.5 מטר של אפר כפול תכפיל בשטח, זה לא מעט אפר, זה לא קצת אפר, זה לא שמישהו עשה שם איזה... מנגל קטן והכניסו את העצמות, זה היה שם בערך... בסוכות אחד, כמה פרים. אוקיי, נכון, יכול להיות זה משנה אחת, אבל עבדו שם, זאת אומרת, המקום הזה עבד, אבל כמו שסמוס, נכון? כן, הוא אומר, זה היה הקרבה לפני. זה נקודה היה מוקדם קודם. היה משהו לפני יהושע בן נון, אם היה שם אפר. אוקיי, יש פה נקודה בעתיד, אני לא רוצה להיכנס לכל הדברים, בואו נשאיר את זה כשאלות. מימי אברהם. אוקיי, כבר יש תשובה, יפה מאוד, אבל לא. ואין צלמיות שם, בדרך כלל בכל המזבחות יש צלמיות כנעניות, והמיקום, כשזרטל התחיל לחפור שם, אז מההר ממול, היה שם איזה אחד, קראו לו בן קצובר. כן, עם הדובון, כן? איפה הוא זה, אני לא יודע. והוא בא ואמר לו, הוא בא והסתובב שם, אין לנו מורה זה ממול, הוא אמר לו, תקשיב, אדוני, אתה חופר פה, יש פה מבנה, שזרטל לא הבין מה זה. זה מזבח, אז יבנה יהושע, מזבח להשם אלוקי ישראל, בהר עיבל, מה? הר עיבל, נו, הר עיבל זה ברור שזה הר עיבל, כן? זה לא ספק. ובן קצובר אמר לו, זה מזבח יהושע. זרטל אמר לו, תקשיב, אתה המתנחל, באמת, אתה פנאט, יש לך משיחיסט, כל המילים האלה, אתה חושב אתה מדמיין שזה מזבח יהושע, לא יכול להיות. לאט לאט הוא השתכנע בעצמו ובעצם עשה מהפכה בכל התפיסה שלו. אוקיי, אז עד עכשיו, ככה היה בקצרה, למה זה כן המזבח? עכשיו, מה הבעיות? והבעיה הראשונה, זה המיקום. כמו שאמרתי לכם קודם, חיפשו את מזבח יהושע הרבה לפני זרטל, חיפשו את המשלחות במאה ה-19,
כולם חיפשו בצד הדרומי של ההר, וזרטל מצא את זה בצד הצפוני. ואלמלא שהוא עשה את הסקר, כמו שהתחלנו בהתחלה, שהוא הלך ברגל, פשוט הוא הלך כל יום, הלך קילומטרים, סתם לחפש מה יש בשטח. מה השטח אומר לי. לא אמר אני הולך אל התל היפה, שהוא כבר, אני יודע שיש שם דברים. הוא פשוט הלך וסקר, אלמלא שהוא עשה את זה, אף אחד לא היה מגלה את המזבח הזה, כי המזבח הזה היה במקום הכי לא צפוי, בצד ההפוך של הר עיבל. הר עיבל זה הר ענקי, כן. הצד הדרומי זה לכיוון הארגזים. בדיוק, הצד הדרומי... אולי תלול. אז אולי... בואו נריץ את זה כבר. אנחנו נמצאים, פה זה שכם, כן, פה זה שכם בוואדי. אני קצת מסביר את העניין הזה. שכם נמצאת בוואדי העמוק, הר עיבל מצפון, הארגזים מדרום. פה עמדו השבטים שמעון, לוי ויהודה וזכר וכו', ופה 6 שבטים היו בדרום, 6 שבטים היו בהר עיבל, ואיפה המזבח? אז באמת כל ארכיאולוגים לפני זרטל חיפשו את המזבח, זה, אני יודע, חיפשו פה על המורדות הדרומיים של הר עיבל, ואיפה המזבח? הנה פה כתוב, אתם רואים, זה אלתר אוף עיבל. אוקיי, אז המזבח נמצא פה, וזה כמו שראיתם, זה לא שיא הגובה, זאת אומרת, אי אפשר לראות לא את שכם, שנמצאת בוואדי, לא את הארגזים, לא רואים. אז איך זה יכול להיות המזבח שעליו מדובר בתורה? הרי התורה מדברת על זה ש6 שבטים יעמדו בצד הזה, 6 שבטים יעמדו בצד השני, ובנית שם מזבח להשם אלוהיך. הדברים לא מסתדרים. אני רק ירוץ אחורה לשאלות האחרות, כדי שרק נראה לנו כיוון, כי אנחנו באמת ההרצאה מתחלקת ל3 חלקים. אחד זה על המיקום, אחד זה על הצורה המלבנית. התחלנו לדבר על זה קודם, שלכאורה כל המזבחות שאנחנו מכירים הם ריבוע, 5x5, 20x20, 32x32, וזה מלבן. דבר שלישי, זה עצמות היחמורים, ונגיע לזה בהמשך. בואו נדבר על העניין הזאת. פה זה מאמר של הרב יעקב אריאל, באמת רב חשוב, קטונתי בכלל, כן, נדבר עליו, אבל הוא אומר ככה, עם זאת, הוא אומר, המילים הראשונות במאמר, זה מזבח, זרטל מצא מזבח שהוא בנוי לפי ההלכה היהודית והכל בסדר, עם זאת נראה לעניות דעתי, שלא מדובר במזבח הנ"ל, המוזכר בספר יהושע, אלא במזבח ישראלי אחר, מאותה תקופה. זו אותה תקופה, כי הממצאים מדברים על 1200 לפני הספירה, וזו אותה תקופה, אבל הוא אומר, זה לא יכול להיות מזבח יהושע, למה? המזבח שהתגלה נמצא רחוק מאוד במקום המעמד. המעמד היה בדרום, כלומר, בין גריזים לערבה, בקיצור, בין גריזים לעיבל, הוא אף לא נשקף ממנו, אין בכלל קשר עין. הוא אפילו לא נבנה על פסגת הר עיבל, הקרובה יותר למעמד, אלא בכתף הצפונית המרוחקת יותר. מן הראוי היה שיהושע יבנה את המזבח הקשור למעמד באתר הסמוך ביותר למעמד המרחב והכללה, ולא במרחק קרוב ממנו. אומר הרב יעקב אריאל, באמת אחד הרבנים החשובים בציבור שלנו, זה לא יכול להיות, זה לא מסתדר. וארכיאולוג מאוד חשוב, אנסון רייני, גם אומר את אותם דברים, באשר לקשר המזבח שביהושע חטא, הרי שאין מהאתר של זרטל קשר עין אליו גריזים. הטקס המתואר במקרא מדבר בבהירות על מקום שבו גריזים הוא מצד אחד, ועיבל מצד שני. וממילא רק פתי מוחלט ימשיך לתמוך בתיאוריה של זרטל, מזבח זרטל בהר עיבל הוא זיוף גס. כן, אז בקיצור, האקדמיה אומרת, זה לא רציני. זה לא זה לא... ויש לזה השלכות רציניות, כי אם אנחנו אומרים שזה ההוכחה, זה באמת הממצא היחידי, אני חושב, שממש מוכיח, שממש רואים את התורה, רואים מה שכתוב בתורה, רואים בשטח. אני לא מכיר עוד דבר כזה. בארכיאולוגיה, אתם מכירים? לא זכור לי שיש איזה משהו בארכיאולוגיה שממש רואים את התורה. טוב, לכן זה מאוד מאוד, מאוד חשוב. טוב, אז יש פתרון לזרטל ולרב יואל בן נון. הרב יואל בן נון בעצם הוא גם היה שותף ככה יחד עם זרטל לכל הסיפור הזה, והם הציעו פתרון. אני לא זוכר מי הציע את הפתרון. יכול להיות שהרב יואל בן נון הציע את הפתרון וזרטל אימץ אותו. הפתרון שלהם הוא קצת, או לא קצת, הוא מאוד מוזר. הם אומרים, הר עיבל הגריזים, הר כביר. וואלה, הר כביר זה הגריזים. אלון מורה נמצאת שם, הר כביר, תראו איזה יופי, הר כביר, הר עיבל. מה? משם ממש רואים. כן, משם רואים, והמעמד היה, לפי זה, פה. לא בשכם, המעמד היה פה, הר גריזים. כאילו, הם טוענים שהר גריזים הוא פה, הר עיבל הוא פה. יצא להם אחלה, כאילו, לכאורה. אלא מה, אף אחד לא מתייחס אפילו ברצינות.
זה נקרא, זה ממש בדיחה בעיני גם הרבנים וגם החוקרים וכולם. איך אפשר להגיד שהר גריזים פתאום, שאנחנו יודעים עליו, לא מהיום. יש לו, יש מסורת של יותר ב-2600 שנה, יש המקדש של השומרונים. כי הם מבחינתם זה ההר הכי קדוש, כן? זה המקום הכי קדוש, יותר מירושלים כמובן. כן? לא משנה, לא נעריך, השומרונים סיפור ארוך, אבל הם בכל מקרה, הם משמרים את השם, אתה לא יכול פתאום להגיד, גריזים זה פה, זה לא עובד ככה, אתה לא יכול... עוד שאלה סתם מעניינת, כתוב שיותם בפרק בשופטים, למשל יותם, כן? על הגפן והזית וכו', הוא עלה על הר גריזים ודיבר על אנשי שכם. אז אם זה היה פה, הר גריזים ודיבר על אנשי שכם, זה הגיוני, אני יודע, זה לא כל כך רחוק, אבל מפה, מראש הר גריזים לדבר על אנשי שכם, לא יודע. כן, כאילו הם טוענים שזה מאוד דחוק, מאוד מוזר, אבל האמת היא שהתשובה לזה היא מאוד פשוטה. אני באמת לא מצליח להבין איך אף אחד לא ראה את זה, כתוב במשנה בסוטה. משנה בסוטה מתארת את כל הסיפור הזה של מעמד הברכה והקללה. 6 שבטים עלו לראש הר גריזים, 6 שבטים עלו לראש הר עיבל, אני קופץ להמשך, ואחר כך הביאו את האבנים, זה אבנים מהירדן, 12 אבנים, ובנו את המזבח. וסדו בסיד וכתבו עליו את כל דברי התורה ב70 לשון, ועכשיו יש את הפצצה, ונטלו את האבנים. סיימו את הסיפור הזה של לכתוב את דברי התורה על המזבח, ונטלו את האבנים. אני אקרא רש"י. רש"י, ונטלו את האבנים. כן, רש"י, ונטלו את האבנים ובאו ולנו במקומן. זאת אומרת, אחרי שנגמר טקס הברכה והקללה, בני ישראל הלכו למקום אחר עם האבנים של המזבח. אומר רש"י, ונטלו את האבנים, סתרו את המזבח. היה מזבח של 12 אבנים, מזבח קטן. זאת אומרת, המזבח של מעמד הברכה והקללה, אומר רש"י, לא, זה לא רש"י, זאת אומרת, זה ברור שהיה מזבח קטן. זה גם באמת לא יכול להיות. המזבח של זרטל, הוא ודאי לא מזבח של הברכה והקללה, כי... לסתור זה לא? כן, לסתור זה לפרק. ונטלו את האבנים, סתרו את המזבח לאחר שהעלו העולות והשלמים, ולנו במקומן, בבית מלונם בגלגל, מלון. כן, הלכו למלון. איפה המילה הזאת מלון? מופיעה בתורה המילה מלון? והפגשו במלון. נכון, יש בתורה אצל משה. כן, אבל במקום ששם מולנו. כן, מלון זה לא דווקא הילטון או משהו. בבית מלונם בגלגל. עכשיו יש לנו פה בעיה. רגע, אז קודם כל לפי רש"י הזה, מאוד מובן לנו שיכול להיות, לפי רש"י, אני עוד מעט אחזור לשקופית הקודמת, לפי רש"י, המזבח הראשון, זאת אומרת, יש שני מזבחות שונים. מזבח אחד שהיה במעמד הברכה והקללה, פה איפשהו בהר עיבל, מזבח קטן, 12 אבנים. הרי 12 אנשים שסחבו, כל אחד סחב סלע גדול, בסדר, אבל איזה מזבח אתה יכול לבנות ב-12 אבנים? לא יודע, הכי גדול בגודל של השולחן, לא יודע, לא כזה גדול. לא משנה. ואחר כך סתרו את המזבח הקטן הזה, והעבירו את האבנים אל הגלגל. עכשיו יש לנו בעיה, מה זה הגלגל? בואו נראה, אז יש לנו פה מישהו שיש לו... פרופסור אדם זרטל טען שבמחקר עומק שהוא עשה בהר עיבל מצא את המזבח שהקים יהושע בן נון. יש רק בעיה אחת לפרופסור זרטל. הוא לא למד את הגמורה בסויטה בפרק שביעי. אם הוא היה לומד את זה, היה מתברר לו שהמזבח שהקים יהושע בן נון בכלל חזר לגילגול. אבל מה אפשר לעשות? שלא לומדים, לא יודעים. הגמרא אומרת במפורש בגמורה בסויטה שאחרי זה החזירו את ה-12 אבנים, פרקו את האבנים של המזבח והחזירו אותם לגלגל. אז אם החזירו אותם לגלגל, איך אתה והארכיאולוגים שלך מצאתם את המזבח בהר עיבל? כי לא למדתם את הגמרא בסויטה. טוב, אז יש פה... בגלגל היה מזבח קודם לפני כן. כתוב למרות ההבדל, כמזבח בגלגל, אחר כך. לא כתוב שזה מזבח בגלגל. כתוב, אוקיי, זה קצת מורכב. בקיצור, הרב הזה, אני לא מכיר אותו, אבל מצאתי את זה ביוטיוב. הוא בעצם בא ואומר, קודם כל הוא עוזר לנו במשהו אחד. הוא אומר לנו שבאמת המזבח שהקים, המזבח הראשון פורק. אז זה כבר פותר לנו את הבעיה. אלא מה? הוא באמת מצביע על הבעיה. נולדה לנו בעיה חדשה, כי זה חזר לגילגל, כמו שהוא אומר, כן? חזר לגילגל. איפה זה הגילגל? אז באמת, מי שלומד תנ"ך, יודע שיש לא גילגל אחד. זה טעות, מה שנקרא טעות נפוצה, יש הרבה גלגלים. 4 גלגלים. 4 גלגלים, נכון?
טוב, לפי מה שאנחנו יודעים בשישה גלגלים, אז אולי זה של משאית. אוטובוס. יש, קודם כל, עצם זה שהמקום הזה קוראים לו גלגל, לא קוראים לו גלגל, הגלגל. הגלגל. למה? היא הידיעה, זה כבר מראה, זה דעת מקרא כותב. הרי, לא כותב, אני היום הגעתי להגן איטל, אתה לא קורא לשם יישוב, החפץ חיים, הירושלים, התל אביב, זה לא מקום, מקום אתה לא קורא לו בהידיעה. הידיעה, אם יש לך, הלכתי אל הכפר, הלכתי אל היער, כן. אל הכותל, אל הר הבית. כן, יש שם, לא. הכותל כן, הכותל. לא, ההר, הלכתי אל ההר. כלומר, משהו שהוא שם כללי יותר, שם גנרי, מה שנקרא, אז באמת יש הידיעה. אבל מקום ספציפי, אז אין לו שם הידיעה. ובתורה, נגיד, הגלגל מופיע פעם אחת בתורה. פעם אחת ביחידה בתורה, טוב, אני אגיע לזה עוד מעט. אין בספר יהושע עיר שנקראת גלגל, יש גלגל ליד מעלה אדומים, זאת אומרת בנחלת יהודה, יש גלגל, באמת יש גלגל בקצה מזרח יריחו, זה הגלגל שכולם חושבים שזה הגלגל היחיד, אבל זה טעות. יש למשל בספר מלכים, וילך אליהו ואלישע מן הגלגל, וירדו בית אל. איך מהגלגל, אם הגלגל הוא ביריחו, ליד יריחו, איך מהגלגל יורדים לבית אל? ואחר כך באים ליריחו. כי זה לא הגלגל, זאת אומרת, זה הגלגל אחר. בפועל כתוב אחרת. הם היו בטירונות. בפועל כתוב שכתוב ברוך ציוות בני ישראל לשים 12 רבנים בירדן. כן. שבני ישראל עברו, ברגע שהם סיימו לעבור, הם יצאו בעד הירדן נכנס. ואז הם עלו, כתוב למלון בגלגל. כתוב. רגע, אתה פרק ד'? ביהושע, פרק ד'. פסוק י"ט או כ'? יש בפסוק י"ט כתוב שהם ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו, בפסוק כ' כתוב, אוקיי, עשו חניה שם, ויש 12 אבנים הקים יהושע בגלגל. ואומר רש"י שם, אין לך רש"י, יש לך רש"י? אומר שם רש"י, אולי יש לי את זה פה, לא לומד את זה פה. אומר שם רש"י, היה גלגל, רק עברו לזה וחזרו לגלגל. אוקיי, אותו מקום. אז אני חושב, לא, זאת אומרת, זה פשוט, אני חושב, שהגלגל שהגיעו אליו, הגלגל שבו הם ישנו בלילה, זה שכם. זאת אומרת, זה הר עיבל. שנייה, הנה, תראה, המקום היחיד בתורה שמופיע הגלגל, זה פה, ונתת את הברכה לגריזים את הגלגל על הרבל, איפה הם? איפה זה הגריזים והרבל? מול הגלגל, אומרת הגמרא, סמוך לגלגל. כלומר, שהגריזים והרבל זה סמוך לגלגל. איך זה סמוך לגלגל? אם הגלגל הוא ליד יריחו, זה סמוך לגריזים והרבל? לא. ממש לא. אז איך אתה מסביר את הפסוק הזה? זה הגלגל, מספר אחת, הגלגל הכי חשוב, זה פה. זה איפה שסרטל מצא את המזבח. זה הגלגל. זה הגלגל. יש עוד גלגל, בקצה מזרח יריחו, יש גם גלגל ליד מעלה אדומים, יש גלגל נוסף, יש הרבה גלגלים. אני לא אעריך בדבר הזה. אז למה היא הידיעה מה זה הגלגל? כי יש... יש רק אחד. לא, ההפך. משהו שיש לך הכפר או המצפה, אוקיי? נגיד המצפה. תחפש בקונקורדציה, המצפה יש לפחות שלושה מקומות שונים. כי כל מקום שאפשר לצפות ממנו, החבר'ה קוראים לו המצפה. אין ועדת שמות שקוראים. זה היער, המצפה, יש פה עוד חיזוק, גם פה כשמוצאים נקרא מלון, גם פה אתה קורא מלון. נכון. רש"י שם אומר בפסוק כ', הוא המלון שבו ישנו בלילה. כלומר, בני ישראל, בוא נעשה רגע סיפור. המלון פה הוא יריחו, הוא ישכח. לא, פתאום, המלון הוא בגלגל, איפה אתה רואה את זה? לא, כי בפסוק... גם בגלגל יש מלון, מזכר מלון. רש"י שם אומר, בגלגל, ואת 12 אבנים הקים יהושע בגלגל, אומר רש"י, הוא המלון שבו לנו בלילה. 12 אבנים הקימו שלושה. אוקיי, אבל, נכון. היה 3 סטים של אבנים, אבל בסופו של דבר האבנים האלה הגיעו, רש"י מדבר על זה ש12 אבנים הגיעו לגלגל, אוקיי? ורש"י אומר, זה המלון שבו לנו בלילה, י' ניסן בלילה, לנו פה. פה הם לנו בלילה, ונדבר למה צריך ללון שם, אוקיי? אבל זה לא, הם לא חזרו ליריחו. גם התוספתא שאומרת, בואו ראה כמה ניסים נעשו להם באותו יום, אני לא הבאתי את כל המקורות, לא רציתי להאריך, אומרת שהם הלכו 60 מיל מהירדן עד הרבל, היא לא אומרת שהם חזרו, למרות שזה גם נס, לחזור את כל ה-60 קילומטר באותו יום. היא לא אומרת, כי הם לא חזרו. עכשיו אם גם מוזכר מלון כשהם עברו ביריחו. לא. כן, כתוב, מוזכר. ויחנו. לא. ויחנו. לא, כתוב. על יד יריחו. נכון, ויחנו. מה זה ויחנו? כי הם לא סחבו לערבל והאריזים את כל הצאן שלהם, את כל השמטס שלהם, את כל המטלטלים שלהם. השאירו את זה ליד בגלגל, בקצה מזרח יריחו, למחרת בבוקר חזרו לשם. אחרי שהם לנו פה בלילה, בגלגל לבל, איפה שסרטן מצא את המזבח, הם חזרו לשם, היה שם מחנה, יכול להיות שאפילו
את האנשים שירושלים, אני לא רוצה להגיד 60 קילומטר, אולי יכולים לעשות... אני רוצה לסכם רגע את החלק הזה, המזבח היה פה, והוא עבר לפה. עכשיו נשאלת שאלה אחרת. אוקיי, בואו נעשה רגע... סיימנו רגע שלב, נשאלת שאלה, למה צריכים ללכת ללון, למה לא ללון פה? הם עשו פה את המעמד של הברכה בכללה, תשנו פה בלילה, ולמה צריך ללון דווקא, ללכת את ה3 קילומטר האלה, וללון פה? יש איזה משהו מיוחד שם בהר עיבל ששרדה בצד הצפוני של הר עיבל? למה, מה... כמה משטח, יותר נוח. כמה אנשים אתה מדבר? ואיפה מקום פה בבית? כמה אנשים, 600,000 איש, בסדר. פה זה בעדיצה, פה זה... בסדר, אבל אפשר. תראה, יש פה ואדי, יש פה ארץ, זה אזור נפלא דרך אגב, מלא מעיינות, מלא זה. אחלה מקום. ללון פה, אין פה טיפת מים דרך אגב. פה יש אחלה מקום בשכם ללון. אפשר ללון פה מצוין. יש איזו סיבה, יש סיבה שנדבר עליה בהמשך. יש משהו כנראה מיוחד באזור הזה, איפה שזרתה על מצד המזבח, שדווקא שם היו צריכים ללון, ודווקא שם אחרי זה הקימו מזבח. זאת אומרת, בקיצור, המזבח שזרתה על מצא, זה לא המזבח של מעמד הברכה בכללה. המזבח של מעמד הברכה בכללה היה פה מזבח קטן, אלא אחר כך הביאו את האבנים לפה, ואחר כך בנו שם מזבח גדול, שעליו מדובר ביהושע פרק ח'. סתם הוכחה קטנה שהגלגל זה שכם, כן? כתוב, הפרק האחרון בספר יהושע, זה פרק הכי ידוע, למה? כי אנחנו אומרים אותו בליל הסדר. ויאסוף יהושע את כל שבטי ישראל שכמה, ויאמר יהושע בעבר הנהר ישבו מבטחים מעולם, תרח, אבי אברהם, כולם מכירים את הפסוקים, ואז הוא אומר לכם, הוא ראה בעיניכם לעבוד את השם, בחרו לכם היום את מי תעבודון, וכו' וכו' וכו', ואז אומרים לנו, לא, אנחנו רוצים לעבוד את השם. המדרש אומר שיהושע בן נון התנה עם יהושע בגלגל, ואמר להם, בחרו לכם היום את מי תעבודון. כלומר, המדרש קורא לשכם גלגל, אז זה ככה הוכחה קטנה מהמדרש, שזה... מה? אוקיי, אז יש לנו שתי תחנות של המזבח, התחנה הראשונה פה, התחנה השנייה פה, והשאלה הגדולה היא, למה צריך שתי תחנות? האם יש משהו מיוחד באזור הזה, במקום הזה שזרתה למצר, גלגל לבד? אז סיימנו, שעה טובה, את החלק הראשון של ההרצאה, וואו, עבר הרבה זמן, עשינו את זה, עכשיו צריך להתקדם מהר. הבעיה השנייה, צורה מלבנית. באמת, עכשיו חייבים להתקדם מהר, כדי שנספיק את הכל. המזבח הזה, כמו שאתם רואים, הוא מלבן 7 על 9 מטר. עכשיו, וכמו שדיברנו על זה קודם כבר, רוב המזבחות, כל המזבחות, זה 500 על 5, 20 על 20, 12 על 12, תמיד זה מרובע. עכשיו, אז התשובה היא קודם כל 32 על 32 וכו' וכו', לא ניכנס לכל ה... אומר רבי יואל בן נון, והאמת שכבר העמק דבר אומר את זה לפניו, שהפינות, מה שחשוב זה לא שיהיה ריבוע דווקא צלעות שוות, עצם זה, הדבר המרכזי הוא שהפינות יהיו בזווית ישרה. כלומר, אפשר מלבן. אז לכאורה הבעיה נפתרה, כי הוא מוכיח את זה בכל מיני מקומות, והעמק דבר גם מוכיח את זה, שמזבח לא חייב להיות מרובע עם צלעות שוות, יכול להיות מלבני. רבוע, לא מרובע. לא חייב להיות רבוע, מרובע. לא, מרובע, לא... אוקיי, בסדר, הנדסה. אז לכאורה הבעיה נפתרה, נכון? הרב יואל בן נון סיים בזה, במאמר שלו, כתב מאמר מאוד חשוב על המזבח, סיים את זה, אמר, הנה, יש לי פתרון. מבחינתי זה לא פתרון. כי למה שיהושע יבנה מזבח כזה מלבני שונה מכולם? משה עשה 5 על 5. אחריך עשו, כמו שראינו קודם, 20 על 20, 12 על 12, 32, כל מיני מזבחות כולם רבועים, בסדר? כולם רבועים, ואתה חייב להיות שונה, אתה חייב לעשות מזבח מלבני, למה? למה? זה הראשון. זה השני אולי, אבל מזבח אני חושב שזה היה 5 על 5, אבל בכל מקרה, משהו, למה יהושע חייב? אני אמרתי לעצמי, בוא נהפוך את זה משאלה לאולי הוכחה. כלומר, אולי נצליח להוכיח שיהושע חייב כאילו לבנות מלבני. ואולי הוא חייב לבנות 7 על 9 דווקא. למה 7 על 9? המספרים האלה הציקו לי, זה מספרים מעצבנים כאלה, אלה 7 על 9, מה זה? מה המספרים האלה? זה מספרים לא מתחלקים אחד בשני. נכון, זה לא מספרים נחמדים כאלה זה לא איזה יחס כאילו נורמלי. כן, הנה, אנחנו רואים פה את המזבח מלמעלה, 7 על 9. ויש פה קירות, עוד מעט נדבר על הקירות האלה הפנימיים. אז ציירתי במחשב 9 על 7, ואז נזכרתי שלמזבח יש גם 4 קרנות. גודל הקרנות, מישהו יודע? מה? עכשיו, זה לא רק שיש 4 קרנות, אלא יש גם איזשהו... קרקוב כזה. כן, משהו כזה, בדיוק קרקוב על המילה האחרונה, אני חושב, כלומר איזושהי מסגרת חיצונית
שהיא קצת יותר גבוהה מכל המזבח. זאת אומרת, מקום המערכה, כמה יושב. אם היה לנו 9 על 7, הורדנו חצי מטר מפה, חצי מטר מפה, חצי מטר מפה, חצי מטר מפה, 6 על 8. יפה מאוד. הורדנו חצי מטר מכל צד. מה-9 יצא לנו 8, מה-7 יצא לנו 6. עכשיו, 8 על 6 זה הרבה יותר סימפטי, המספרים האלה. למה הם סימפטיים? כי מתחלקים, כי כבר זוגיים, ואז מה יוצא לנו? למה יהושע יבנה מזבח שגודל המערכה, כן, מקום המערכה הוא 6 על 8? איזה יחס זה? 4 על 3. 4 על 3. אז עשיתי, הנה, חילקתי את זה ל4 על 3. ואז זה כאילו יוצא 12. כלומר, יש פה איזה קטע מעניין שיהושע בן נון, שהוא לוקח, בדיוק, כשהוא מחבר את כל השבטים, והופך אותם לאיש אחד. כלומר, יש לנו גם עוד מזבח שפעם מישהו עושה של 12 אבנים, חברו לאבן אחת, יעקב אבינו, כן? יש פה איזה משהו אחד, אבל שהוא בעצם בנוי מ-12. 12 של כמה כל אחד? 2, 2, 2, 2, כן? 6 עד 8. אז כל ריבוע כזה הוא 2 על 2 מטר. או, אם נעביר את זה לאמות, 4 על 4 אמות. 4 על 4 אמות, כתוב זה מקומו של אדם. מקומו של אדם, ככה זה בגדרות ההלכתיות, מקומו של אדם 4 על 4 אמות, יש לזה סוגיות הרבה נפקמינות. אז יש פה איזה משהו מעניין, כאילו יש לנו 12 נציגים, 12 שבטים, ראובן שמעון לוי יהודה, לא יודע, משהו כזה, שמתחברים למשהו אחד. זאת אומרת, אז זה לא סתם 7 על 9. 7 על 9 יש לו פתאום משמעות. פתאום הייתי אומר, וואל, יהושע חייב לבנות 7 על 9, כאילו. הוא חייב לקחת, זאת אומרת, האדריכל שבנה את המזבח, שאלתי יהושע, איך לבנות? הוא לא סתם אמר לו, יאללה, תעשה מה שאתה רוצה. העיקר שהפינות יהיו בזוויות ישרות, כמו שהרב יואל בן נון אמר. לא, זה לא רק זוויות ישרות. זה בכוונה עשה מזבח מלבני, דווקא 7 על 9 מטר. עכשיו בואו נקרא כמה מילים מהספר של זרטל. מישהו הזכיר פה את הספר, נכון? תראו, הוא מדבר פה על הקירות האלה. יש פה 2 קירות, קיר כזה, קירות דקים יחסית. נחשפה מהן תיבה מלבנית, שרוחב קירותיה 1.40 מטר. זה התיבה החיצונית, הגדולה. במסגרת האבן החיצונית יצאו 2 קירות מהמרכז. זה מול זה עם רווח ביניהם. יש פה משהו מאוד מוזר. כי בדרך כלל שאתה בונה קיר מול קיר, כן, 2 קירות האלה, הם אמורים להתחבר. לא יודע, זה כאילו, ארכיאולוג מחפש, רואה קיר, חושף קיר, פתאום הוא נעצר, אחרי זה ממשיך הקיר. מה זה הקטע? למה הקירות האלה לא מתחברים? בדרך כלל אמרו, כאילו יש איזה קטע שזה מגיע עד האמצע, וזה מגיע עד האמצע ונעצר. זה בדיוק מול השיפוע. נכון, זה מול השיפוע, זה מול המרכז. אבל למה צריך את הקירות האלה? מה התפקיד שלהם? הוא אומר, איך הוא אומר? 2 קירות לא התחברו, מרכז המבנה נשאר פנוי, תהיתי מה תפקידם של הקירות האלה. עכשיו, תבינו, בינתיים הוא מוציא לאט לאט את האפר ואת כל מה שהיה בפנים, הוא לאט לאט חושף את זה, כל עת שיש פה קירות, לאט לאט הוא חושף, ואז הוא מגיע לסלע. כל ארכיאולוג תמיד חייב להגיע לסלע, סלע M, מה הוא מוצא על סלע M? שנייה, זה לפני זה, זה התרשים המדויק עם כל הגבהים, הנה רואים פה בכחול את התיבה החיצונית, ירוק זה 2 הקירות האלה שמגיעים לאמצע, וכל החום הזה זה המילוי של האפר והאפר וכל הדברים האלה, וזה, באחת העונות, היה 8 עונות חפירה, באחת העונות הוא הגיע אל הסלע M, ואז הוא מצא פה מבנה עגול. זה סכמטי, כן, הקירות האלה, זה הקירות החיצוניים, הוא צייר את זה בצורה סכמטית, הקירות ממש יושבים, אחד מהם לפחות יושב על העיגול הזה, עיגול אבנים. אומר זרטל, הסתבר שתולדות האתר מסובכות יותר מאשר חשבנו בתחילה. לא שכבה אחת ארכיאולוגית הייתה כאן, אלא 2. במבנה המרכזי, שזה הגדול, קדם מבנה קטן יותר. במרכז הגיאומטרי ובתחתיתה של הבמה, ישר על סלע M, הופיע עתה מבנה עגול בנוי אבן. הקירות הפנימיים של הבמה, לא יודע איך אתה יודע, רכבו עליו באופן חלקי. היה זה מעגל מאבנים בינוניות, שקוטרו 2 מטרים. מה הקטע של 2 מטרים? איך זה מתחבר לנו? 400. מה? 400. בדיוק. נתברר שהיה זה לב הפולחן הקדום של שכבה 2. זאת אומרת, יש פה 2 שכבות. יש פה 2 תקופות היסטוריות. ואפשר גם להוכיח את זה. אני לא אכנס לכל התיאורים. יש פה בצד היה עוד מבנה שהוא גם היה קשור לתקופה הקדומה יותר. אפשר גם שם להוכיח את ההפרש השנים בין 2 השכבות, בין 2 התקופות ההיסטוריות. בקיצור, זרטל מצא את הדבר הזה. אני קורא עוד בהמשך, המתקן התחתון הוא גם מרכזו הגיאומטרי המדויק
של המזבח הגדול שמעליו. זאת אומרת, אומר זרטל, מכאן שמקימי האחרון, מי שהקים את המזבח המלבני הגדול, ראו במתקן התחתון נקודת מוצא למזבח שלהם. אז זרטל אומר, עכשיו זה מובן, למה הקירות לא התקברו? כי הכהן אולי צריך להקריב את הקורבנות בדיוק על מה? בדיוק במקום שבו זה גובה של 4 מטר יותר גבוה, כן? המזבח הגדול בעצם קובר בתוכו את המזבח הקטן, העגול, אבל הקירות האלה בעצם מכוונים כדי שהכהנים יוכלו להגיע ולהקריב את הקורבנות בדיוק בדיוק במרכז. אז זה המרכז של המזבח, כן, זה 2 מטר. זאת אומרת, בעצם מה שיהושע עשה, הוא לקח את העיגול הזה, כאילו ריבע אותו, הפך אותו לקובייה, זה אותו גודל, 2 מטר קוטר, ואמר, אני עושה את זה פי 12. זאת אומרת, הוא לקח את האחד הזה והפך אותו ל-12, ואת ה-12 הוא ייחד וחיבר את זה למזבח אחד. עכשיו, אז זה שלב אחד. קודם כל, יהושע לוקח פה איזשהו חיבור של 12, זאת אומרת, על בסיס המזבח העגול, הוא בונה איזשהו 12. עכשיו, איפה עוד יש לנו... איפה יש לנו בתורה, או כן, בתורה, מבנה, או שנייה, שהוא 3/4. זאת אומרת, היחס הזה של 3/4, ממלבן של 3/4, זה לא דבר שאפשר למצוא בכל כך בקלות. כי נגיד הארון היה גם מלבני, כן? וגם השולחן היה מלבני, אבל יחס של 3/4 יש רק במקום אחד. איפה? באבני החושן של הכהן. יפה. מסכים איתך? למה זה אבני החושן? אבני החושן, החושן של הכהן, הוא היה רבוע, 24 סנטימטר על 24 סנטימטר, כן? על החזה שלו היה את החושן, 24, זאת אומרת 3 טפחים על 3 טפחים. בלשוננו היום, 24 סנטימטר על 24 סנטימטר. זה רבוע, זה לא מלבני, אז איפה המלבן? מה הם פנימיים? החלוקה הפנימית שלו. חלוקה פנימית. כל אחד כזה, כמה הוא מקבל? אם זה 24 על 24, כמה כל אבן? 2 ו-3. למה? בואו נעשה את חשבון. זרת על זרת, זאת אומרת, 3 טפחים. 24 על 24 סנטימטר. אם מחלקים את זה לריבועים, אז כל ריבוע קטן, כל אבן של הכהן הגדול הייתה 8 סנטימטר ו6 סנטימטר. לא אבן, יפה, לא אבן, כל משבצת. נכון, טעיתי, כל משבצת. המשבצות, הזהב. 8 למטה ב-6. 8 זה 0.6. צודקים, וואלה, צודקים, נתקן. 8 על 6. טעיתי. זה מאוד מזכיר לנו את המזבח, שהוא 8 על 6 מטר. כן, יש פה, הוא פי 100, כן, הוא פי 100 יותר גדול. מהאבן, לא אבן עוד פעם, מהמשבצת. זאת אומרת, כל משבצת היא 3/4, זה הדבר היחיד בתורה שהוא מלבן של 3/4, שביחס של 3/4, אין לנו עוד דברים כאלה. ואומר הרמב"ן, אני לא יודע אם רואים פה טוב, הרמב"ן טוען שכל אבן הייתה אחוזה על ידי זיזים כאלה, זיזים מזהב. כל אחת הייתה באיזה גודל שונה, אחת עגולה, אחת משולשת, אבל כל אחת תפסו אותה זיזים כאלה. כבצות. כמו שמציל את הבעל. בדיוק, הוא אומר, זה כמו טבעות, אפשר לקרוא פה ככה את הרמב"ן, הוא אומר, מוציאים ממנו מזלג 3 השיניים שיחזו את האבן. הוא אומר, יש לך טבעת, ואתה תופס עם 3 שיניים, יש לך אבן קטנה באמצע, אבן יעלום או משהו כזה, אתה תופס אותה עם זיזים שלא תיפול, כן? כמו טבעת של אישה. כן, בדיוק, היו אבנים משוקעות בתוך הבתים, היו בתוכו משוקעות והיו יוצאים מהם רמצין זה הזיזים האלה, מקיפים אותם ואוחזים בהם מלמעלה. כל כך מזכיר, לפי הרמב"ן זה, כן, סתם, זה מבנה של פחות או יותר של אבן החושן, הוא מדמיין, הוא לא ראה, כן, הרמב"ן אפילו לא ראה את החושן, אבל הוא מדמיין את זה כאבן טובה ש3 זיזים מזהב תופסים אותה. אבל יהושע, שהוא אולי כן ראה את החושן, לא אולי כן, יהושע ראה את החושן, אז הוא עשה לנו מזבח של 3/4, כמו האבן של החושן, כמו משבצת הזהב של החושן, האבן הטובה נקרא לזה, המרגלית הטובה, האבן הטובה, הדבר העיקרי והחשוב נמצא בפנים, עמוק עמוק, כמו שהרמב"ן אומר, הם היו משוקעות בתוכו, ויש איזשהו משהו, איזה זיזים שתופסים אותם. זאת אומרת, אני חושב שיהושע בן נון, כשהוא בא ובנה את המזבח פה, והוא בעצם קבר וכיסה את המזבח הקדום, שיש לו טוענים שהוא מזבח של אברהם, אני עוד לא יודע מאיפה אתה יודע, אבל נגיד שהוא של אברהם, כן? היה פה מזבח קדום, מזבח עגול,
והוא בא ומכסה אותו, ובעצם מוחק אותו, לא מוחק, הוא קובר אותו בתוך גובה של 4 מטר. זה קצת ככה לא נעים, כן, אתה לוקח מזבח קדום של אברהם אבינו אולי, ואתה קובר אותו, אבל אם אתה מייצר מזבח של 3x4, עם זיזים שכאילו תופסים את האבן הטובה, כן, ממש תופסים אותה, אולי ככה היה מבנה של החושן, ככה יהושע עשה, זה מזכיר לנו. זאת אומרת, מה הוא בא להגיד? כמו שחזי אמר, לא אמרת, אבל רמזת אולי, שהדבר העיקרי באבן של החושן, באבן הזאת, זה לא המשבצת הזהב, זה לא משבצת של 3x4, של 6x8 סנטימטר, אלא האבן היא העיקר, למרות שהאבן היא אולי קטנה. כמו כן, יכול להיות שהאבן היא קטנה, זה לא כל כך... בוא נחזור רגע. יכול להיות שהאבן היא קטנה, אבל היא העיקר. הדבר החיצוני, המשבצת הזהב, 6x8 סנטימטר, שמקיפה אותה, היא לא העיקר, העיקר זה הפנימי, הצד הפנימי. כמו שאנחנו, סתם, גוף האדם גם, המוח, לא רואים אותו, הלב, לא רואים אותו. ברור שהדברים הכי חשובים הם מכוסים, הם תמונים בתוכו. אז גם שיהושע בונה את המזבח בצורה כזאת, הוא תומן בפנים, בעומק, את המזבח הקדום, הקדוש, כן, רואים שהוא באמצע המזבח, כן, הוא לא איזה שהוא, הוא נותן לו הרבה כבוד, והוא עושה בעצם בצורה שבעצם מבטאת את זה שהמזבח העגול הזה זה העיקר. המשבצת, הזהב, נקרא לזה בחוץ, זה הצד התפקיד. רגע, אני אדלג על זה, כי זה איננו קצר. ואז, אוקיי, אז בואו נסכם את החלק הראשון והשני. בחלק הראשון ראינו בעצם שיהושע בן נון הקים פה את המזבח הראשון, אבל הם החליטו להגיע בלילה, ללון פה, כי יש פה איזה משהו מיוחד. בחלק השני של הצורה המלבנית בעצם ראינו שבאמת יש פה משהו מיוחד, כי כשיהושע בן נון הגיע למקום הזה, מה היה שם? מזבח עגול קטן, שאנחנו עוד לא יודעים מי עשה אותו, אולי אתה מנחש כבר, אבל כן, אנחנו לא יודעים מי בנה אותו, אבל הוא מזבח מאוד מאוד חשוב מבחינתו של יהושע בן נון, הוא בונה מסביבו את כל המבנה, בונה אותו בצורה של 12, כלומר, לקח את הגודל של 2 מטר של המזבח הקדום העגול, והכפיל את זה ב-12, והוא מבטא בזה, כמו שאמרנו, מבנה החושן, שזה העיקר. אז כנראה שיש באמת משהו חשוב, ואנחנו נעבור בקצרה לבעיה השלישית ולעצמות של היחמורים. כי כשזרטל, בואו נראה שנייה את היחמורים. ההיסטוריה כאן, אנחנו מחזירים את חיית התנ"ך לארץ התנ"ך. הסיפורים האלה מוזכרים בתנ"ך והיו מסובבים בחצרו של שלמה המלך. הנה הגעתם, בואו! 1, 2, 3, יופי. איזה יופי הקרניים שלכם היום. יופי. אתם רעננים ויפים. בואו. לאט לאט, לאט לאט, לאט לאט. הכל יהיה בסדר. לאט לאט. זה תינוק שלמד ללכת כנראה עוד הצילום. טוב, אז זה יחמורים, באמת חיה מאוד מאוד יפה. היא גם טהורה, מותרת לאכילה. מותרת לאכילה. התורה אומרת, שנייה. מצם? התורה אומרת שזאת הבמה אשר תאכלו, ויש שני סוגים, שור שצריך כבשים וצאצאים, זה 3 הראשונים שהם גם מותרים להקרבה, שור, כבש ועז, ויש עוד 7 שמותר לאכול אותם, אבל הם לא מקריבים אותם, אייל, צבי, יחמור, עקוד, לישון, תאוב, זמר, ג'ירפה, כן, זמר, כולם מכירים, אז זה חיה נפלאה, יפה מאוד, אבל היא אסורה בהקרבה. עכשיו, אני רק אראה לכם את זרטל, הנה פה, רגע. מצאנו שם כ1,000 עצמות בתוך המזבח. כולם זה של זכרים צעירים. זה מתאים בדיוק לדיני הקורבנות בתורה. כי אין כאן דברים שיש בכל התורים האחרים. אין חתול ואין כלב ואין סוס ואין פרד. רק חיות קורבן בגיל ובמין המתאים. אז באמת זרטל... על זה הוא חטף. מה? על זה הוא חטף. למה? כל החברים שלו הוא חטף על זה. שמה? שהוא התקלקל. אוקיי. לא, אבל יש פה בעיה. במילים איפה זה. כי הוא מורח את הבעיה של היחמורים. הוא לא מזכיר, הוא אומר, כולם חיות קורבן, כולם זכרים צעירים. זה נכון, אבל את היחמורים הוא שכח.
כי זה לא הסתדר לו, כי הוא חשב שזה יהושע בן נון, ויהושע בן נון לא יכול להקריב יחמורים, אין מה לעשות. התורה אומרת שור, כבש, עז, זה מה שיש. אולי מה זה יחמור בתורה? אז יש כאלה שעושים כל מיני, מה יחמור שזה עז, כאילו. אנחנו יודעים שהארנבת זה לא הארנבת שבתורה. יש כמה שינויים, נכון, אבל זה, אוקיי, אז אתה יודע מה, אפשר לענות תשובות, אני לא אומר שאין, יש, הרב אליהו מאלי כתב בספר שלו על ספר יהושע, 7 תירוצים. 7 תירוצים, למה זה מסתדר שיש שם יחמורים. או שיחמור זה עז, או שיחמור, לא יודע, כל מיני תירוצים שונים. אבל כמו שאמרו פה בהתחלה, זה בכלל לא רלוונטי, כל התירוצים וכל השאלות האלה. כי יהושע בן נון לא... אם יהושע בן נון מילא את המזבח, כמו שאתה אמרת, אם יהושע בן נון מילא את המזבח באפר הזה, בעצמות האלה, אז זאת אומרת שזה היה שם לפניו. האפר הזה זה אפר שמישהו הקריב שם לפניו. עכשיו, זרטל עצמו מצא שם מזבח קדום. אני לא מצא להבין את זרטל בקטע הזה. כי הוא בעצמו מצא שם מזבח קדום. אז מישהו הקריב שם הרבה קורבנות. זה לא, הכמות האפר היא אדירה, יש שם 1,000 עצמות של בעלי חיים. מדובר פה, זה לא 1,000 עצמות, זה כוונה 2,800 חלקי עצמות. אז מבינים שפחות או יותר 1,000 עצמות. זרטל עצמו אומר, יש שם מזבח קדום. וכשיהושע בן נון, בקיצור, התשובה היא פשוטה לכל הסיפור הזה. מישהו הקריב שם על המזבח הקדום הרבה קורבנות, אבל רק קורבנות טהורים. כבשים, פרים, עזים ויחמורים. למה? איזה אנשים גרו שם? איזה אנשים היו שם? איזה אנשים הקריבו שם קורבן? יהושע בן נון, כשהוא בא לשם, הוא מצא 2 דברים. הוא מצא את המזבח, ובצד היה שם ערימות של דשן, כי כל פעם שיש במזבח צריך להסיר את הדשן, את האפר, שמו את זה בצד. שהוא לא במסגרת, הוא מתפזר, הוא לא נשאר. אז אולי היה שם איזה בור. אוקיי, אולי היה שם איזה בור שגנזו אותו, אבל יהושע בן נון בא ואומר, עכשיו אני בונה את המבנה 9-7 מסביב למזבח, ובתוכו אני גונז את המזבח, זה נקרא לגנוז, ובתוכו אני גונז גם את האפר. הוא מביא את כל האפר שהיה בצד, לא יודע, בקדים אולי, לא יודע מה, הוא לוקח וממלא את המזבח באפר הקדום, אבל זה לא האפר שהוא יצר, זה לא האפר של יהושע, זה לא קורבנות שיהושע בן נון הקריב שם, זה מישהו קודם עשה את זה. עכשיו, מי זה יכול להיות? אז באמת, כמו שהתחלנו להגיד, בתורה יש שור כבש, הכנענים היו מקריבים את כל החיות, כמו שזרטל אמר, כלבים, חזירים, כל הבעלי, ארנבות, כל דבר שזז, אפשר להקריב. ויש עוד קבוצת אוכלוסייה, שאני לא יודע מה היא, שהיא הקריבה קורבנות טהורים, כבשים, עזים, פרים ויחמורים. עכשיו אברהם אבינו, כי לא מתקבע התורה. אז לא יודע אם אברהם אבינו עצמו, לא בטוח שזה אברהם אבינו עצמו. אברהם אבינו, עוד מעט נגיע לאברהם אבינו עצמו, אבל... משפחת יעקב, זה בדיוק האזור של גרו. אוקיי, אז יש לנו, אז בואו נעשה את זה ככה בזריזות, כי באמת זמננו כבר קצר. אברהם אבינו הגיע לארץ עם הרבה אנשים. כן, הוא הולך את לוט וכו', ואת הנפש אשר עשו בחרן, לא יודע כמה אנשים היו. הנפש אשר עשו בחרן, ואז הוא מגיע לשכם. אחרי זה, כשהוא בחברון, וירד את חניכיו אל ידי ביתו, כשיש לו את המלחמה נגד 4 המלכים, 18,300, יש לו גדוד של לוחמים, גדוד רציני, כן? הרמב"ם אומר שנתקבצו אליו אלפים ורבבות. זאת אומרת, לאברהם אבינו היה קבוצה גדולה שהייתה מחוברת אליו. זאת אומרת, אנשים שהוא לימד אותם, תלמידים, חסידים, מתנגדים, לא יודע מי הם היו לו חבורה, היה לו מחנה מאוד מאוד גדול, והאנשים האלה, כשיעקב יורד למצרים, יעקב ובניו ירדו למצרים, איפה החבר'ה האלה נשארים? אז באמת הרבה חוקרים אומרים שנשארים בשכם. נשארים בשכם או בבאר שבע, או גם וגם. למשל, סתם דוגמה, כשיוסף מסתובב באזור שכם, הוא שואל לי, תגיד לי, איפה האחים שלי? נסעו, כן? מה זאת אומרת? מי האיש הזה? סתם, בפשט, נכון, הרש"י אומר זה גבריאל, אבל בפשט, הוא מכיר את האנשים שם, זה אנשים שמכירים אותו, זה לא אנשים, זה אנשים שקשורים למשפחה של יעקב. האזור של מנשה, תראו איזה גודל הוא, כי אני חושב שבאזור מנשה, באזור שכם, ישבו, זה לא רק מנשה קיבל את זה, אלא הרבה מהאנשים האלה, מהשבטים האלה, מהשבט הענק הזה שאברהם השאיר אחריו, גרו באזור הזה, אז יכול להיות, זאת אומרת, בוא נגיד שמה שלי נראה, שמי שהקריב על המזבח, זה לאו דווקא אברהם עצמו, אברהם עצמו היה בהר עיבל אולי יום אחד בלבד. והוא המשיך דרומה, המשיך לאזורים אחרים, אבל החניכים שלו כנראה נשארו באזור שכם. השאלה, אבל מי בנה את המזבח? ופה אנחנו מגיעים לאברהם עצמו, וזה בעצם התוצאה אולי של כל מה שדיברנו עד עכשיו. ועבור אברהם בארץ עד מקום שכם,
עד אלון מורה, זה לא אותו מקום, איך אני יודע? כי בדרך כלל בתורה כתוב עד, נגיד, קריית ארבע היא חברון. עמק השדים הוא ים המלח. יש, כשאתה רוצה להגיד שני מקומות הם זהים, אז התורה אומרת הוא. פרשת האחרונה ראינו, פרח עכשיו, לא משנה. עד אלון מורה, עד מקום שכם, הוא אומר לך, יש לו שתי תחנות. עד מקום שכם תחנה ראשונה, תחנה שנייה, עד אלון מורה. מה עושה באלון מורה? מה הוא עושה? הולך לישון. איך אני יודע שהוא הולך לישון? חולם. מה את אומרת? וירא השם אליו. אז מה? חלום, בדרך כלל בלילה. יפה. הנבואה היא בלילה. הנבואה היא בלילה. משה רבנו היה לו נבואה ביום, כל הנביאים האחרים מתנבאים בלילה. אם כתוב וירא השם אל אברהם, זאת אומרת שבאלון מורה הוא הלך לישון. ואנחנו עכשיו נזכרים שגם בני ישראל, כשהם נכנסו לארץ, עברו בשתי תחנות. בשכם, שם היה הברכות והקללות, בין האריזים לערבל, ואחר כך הם הלכו לישון בגלגל לבל. גלגל לבל אני קורא לזה. אז אולי גלגל לבל זה אלון מורה. אולי, לא יודע. בכל מקרה, אלון מורה זה המלון של אברהם אבינו. ויש פה איזה קשר מאוד מעניין, כי האריזים והערבל, התורה אומרת שהם אצל אלוני מורה. זה ביטוי שמופיע, מקום שמופיע פעמיים בלבד בתנ"ך. אלון מורה של אברהם אבינו ששם הוא הלך לישון, ושכל הסיפור הזה של האריזים והערבל מתרחש אצל אלוני מורה. זאת אומרת, יש פה איזשהו קשר, והגמרא עושה גם גזירה שווה בין המקומות האלה, יש איזשהו קשר בין אלון מורה לבין אלוני מורה. זאת אומרת שיכול להיות מאוד שאברהם אבינו בעצם כשהוא מגיע להר עיבל, עוד מעט נראה את זה יותר מפורש, אז הוא בונה שם מזבח, בונה מזבח איפה שזרטל מצא את המזבח העגול, ואחר כך שבני ישראל באים ונכנסים לארץ, הם בעצם עוקבים אחרי אברהם אבינו. כמו שהוא הלך בהתחלה לשכם ואז לאלון מורה, גם הם הולכים לשכם במעמד ברכה וקללה, ואחר כך הולכים ללון איפה שהוא לד. כי זה חשוב מאוד איפה שהמקום הלינה הראשון בארץ. למה? יש, כתוב בספרים פנימיים, שכשאדם מגיע פעם ראשונה לארץ, והוא הולך לישון, הוא הולך לישון עם מפקיד בידי הבורא נשמה של חוץ לארץ, ובבוקר הוא קם עם נשמה חדשה. מאיפה הספרים המקובלים האלה למדו את זה? למדו את זה מאברהם אבינו, אני חושב, שכשהוא לן, פעם ראשונה שהוא הולך לישון בארץ, הוא מקבל נבואה, לזרעך אתן את הארץ הזאת. אז כשבני ישראל נכנסים לארץ, הכי מתאים שילכו לממש את ההבטחה שנאמרה לאברהם, לזרעך אתן את הארץ הזאת. איפה? איפה שהוא ישן, באותו מקום שזרטל מצא את המזבח. אברהם, אני עושה סיכום, בסדר? אברהם נכנס לארץ. זה סיכום כרונולוגי, זאת אומרת, זה לפי סדר, לא לפי סדר. דיברנו לפי סדר כרונולוגי של האירועים. אברהם נכנס לארץ ומגיע ישירות אל שכם. ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, זאת אומרת, המפרשים אומרים, דבר ראשון הוא ישר הולך לשכם. אחר כך הוא ממשיך למקום אחר שנקרא אלון מורה. אברהם לן באלון מורה. עכשיו הוא הולך לישון, כמו שאמרנו, כי שם הוא זוכה נבואה, לזרעך אתן את הארץ הזאת. ושם, בבוקר הוא קם, ובונה שם מזבח. אברהם בונה מזבח, ויבן שם מזבח על השם הנראה אליו. אברהם בונה מזבח עגול קטן במקום שבו הוא זכה לנבואה, ומיד הוא עוזב את המקום. הוא הולך ויעתק משם ההרה, וזה, אם תרצו, הרצאה הבאה. איפה המזבח השני, למה הוא הולך למקום המסוים הזה, בין ביתל ובין עי, זה הרצאה אחרת, לא קשור אלינו. עכשיו, אברהם ממשיך דרומה, עוזב. אבל החניכים של אברהם וצאצאים שלהם מתגוררים כנראה באזור שכם. איך אנחנו יודעים את זה? שכחתי לומר. איך אנחנו יודעים שהם מתגרו באזור שכם? כי כשיהושע נכנס לארץ, הוא הולך לשכם כאילו זה טיול של שבת אחרי הצהריים. אין שם כנענים. זה שלו. כן, כי יש שם חבר'ה שתומכים, שחלק עוד מעט הם התגיירו כנראה והצטרפו לעם ישראל. השבטים האלה גרים באזור שכם, ולכן אין בשכם, כל ספר יהושע, אין כיבושים בשכם. יש כיבושים בצפון, יש כיבושים בדרום, אין כיבושים בכל אזור של השומרון, אין כיבושים. כי כל אזור השומרון היה כבר מיושב על ידי אנשים פרו-ישראלים, נקרא לזה. חניכיו של אברהם מקריבים קורבנות טהורים. זאת אומרת, הם גרים באזור שכם, איפה, מן הסתם הם מקריבים קורבנות לקדוש ברוך הוא, הם בעצם, הם בני נוח, כן? כמו שנוח דרך אגב עצמו, הקריב קורבנות טהורים. איזה קורבנות טהורים? כל הקורבנות, כל החיות. תאור וזמר ואייל וצבי ויחמור, את כל הדברים הוא הקריב. חניכיו של אברהם מקריבים קורבנות טהורים, כל אלה יחמורים על המזבח הקטן, והדשא נצבר ליד המזבח, סוברים את זה בקדים אולי או לא יודע איך, ליד המזבח. בואו נקפוץ קדימה, בני ישראל אחרי 400 שנה, נכנסים לארץ, חוצים את הירדן, משאירים, כמו שדיברנו קודם, את הצאן וכל המטלטלים בגלגל יריחו, על זה נאמר, ויחנו בגלגל בקצה מזרח יריחו. הם חנו שם, הם עשו שם חנייה, אוקיי? רק הכנו שם את הדברים, ועולים ברגל לשכם,
ועורכים את מעמד הברכות וקללות בשכם. יהושע בונה בשכם מזבח מ-12 אבנים, כמו שאנחנו אמרנו, מזבח קטן. 12 אבנים, אי אפשר לבנות מזבח גדול כמו של זרטל, זה מזבח בסך הכל קטן. באותו ערב יהושע מפרק את המזבח, ובני ישראל מעבירים את האבנים אל גלגל לבל, ושם הם מלנים כמו שאברהם אבינו עשה את אותו שתי תחנות. תחנה ראשונה בשכם, תחנה שנייה, המלון. אבל איפה 12 אבנים במזבח ש... שאלה מצוינת. יש שם אבנים ענקיות. זרטל מדבר בספר שלו, אין לי פה את זה, על זה שלא במזבח עצמו, אבל באזור המזבח, ששם אני כבר זורק לך, שם כנראה היה מושב הסנהדרין, זאת אומרת, זה היה מבנה שהוא חצי עיגול. וזרטל הוא כותב את זה 4 פעמים בספר שלו, שהיה שם מבנה בצורת חצי סהר, הוא כותב. הוא לא יודע מה המבנה הזה, הוא כותב שהוא לא יודע, הוא משער שזה היה... אנחנו יודעים מה זה חצי סהר, אני לא יודע איך אנשים לא יורד להם הסימון. מבנה של חצי עיגול, מה זה? זה סנהדרין. סנהדרין הייתה כחצי גורן עגולה. וסנהדרין צריכה לשבת ליד המזבח. ככה כתוב במשנה. אז ה-12 אבנים הן מקיפות את האזור של אני לא יודע ב-12, אני לא הייתי שם ולא ספרתי, אבל יש שם, זרטל כותב בספר, אני צריך להגיע לשם שוב, זה לא כל כך פשוט להגיע לשם, שיש שם אבנים מאוד מאוד גדולות של איזה חצי טון ומעלה. אוקיי? אז יכול להיות שזה האבנים האלה, או שהאבנים האלה הם בתוך המזבח עצמו, לא יודע. כי אף אחד לא פרק את המזבח ובדק, אבל בכל אופן, האבנים הגיעו לשם כנראה. בני ישראל, לנים שם אמרנו... שונים האבנים המקום. למה? שהם כמי הירדן. נכון? אבל אולי ברבות השנים כבר קשה לראות, כי לא יודע, כי מקבלות איזה... לא יודע. בני ישראל למחרת, כן, הם לנים בלילה, י' ניסן, בשנת המעבר ירדן. אני שם פה את הנקודה שכשהם עברו את הירדן, הם בנו את המזבח, אחר כך פירקו אותו ולקחו אותו לערבה. כן, את האבנים לקחו. עוד לא עשו איתם כלום, דרך אגב. שמו שם את האבנים, כתוב, הקים יהושע בגלגל, לא כתוב מה הוא עשה איתם. אוקיי? שאת אותם בסליב וכתב עליהם את התורה. לא, זה היה... לא יודע, לא צריך להיות פה בנקודה הזאת. כי ה-12 אבנים שהקימו בשכם, בין הגריזים לערבל, על זה כתוב שסעדו אותם בסליב וכתבו להם את התורה, ואחר כך פרקו את המזבח. פרקו את המזבח ולקחו את האבנים, עם הטיח, בלי הטיח, אני פה לא כל כך יודע. אבל בכל אופן, לקחו את האבנים לגלגל, הגלגל זה איפה שזרטל מצא אותם. דרך אגב, זה מצחיק, כי בזרטל עצמו, הוא טוען שהוא מצא את הגלגלים. זה נושא אחר אצל זרטל. הוא מצא בארץ 6 מקומות שיש איזושהי צורה של כף רגל מאבנים. שמעתם על זה? תראו, גלגל ארגמן בוויקיפדיה, תראו איזה יופי של... אז הוא טוען שזה הגלגלים. וגם בערבל יש איזו צורה שהוא טוען שזה כף רגל. אז זאת אומרת, זה אחד הגלגלים. הוא בעצמו אומר שזה אחד מ6 הגלגלים שהוא מצא. אז ברור שזה, כאילו, זה ממש מסתדר שזה הגלגל. למחרת בוקר, אחרי שמלנים קמים בבוקר, ותיקים כנראה עושים בערבל, וחוזרים לגלגל יריחו. למה חוזרים לגלגל יריחו? כי שם יש ברית מילה, שם יש פסח. אני לא מבטל את גלגל יריחו. כתוב שהם עשו שם, כתוב שם כמה פרקים, פרק ה', פרק ו', פרק ז', בספר יהושע. ואז הם כובשים את העי, אחרי כיבוש העי, נכון? הסיפור של אז יבנה יהושע מזבח, הוא מופיע בפרק ח' של יהושע, אחרי שהם כובשים את העי. אז הם חוזרים אל גלגל לאותו מקום, ובונים שם מזבח גדול. על המזבח של התורה. אז הסיפור פה באמת, שמה שניסיתי זה להבין, לתרץ את 3 הבעיות האלה של, כן, הבנתי שמדובר, מצד אחד יש הרבה ראיות, אני ככה, משפט סיכום. מצד אחד יש הרבה ראיות שזה מזבח יהושע, מצד שני, דיברנו על 3 קושיות גדולות, ושלושת הקושיות האלה מובילות אותנו להבנה א', היה שם משהו מיוחד בגלגל לבן, שלכן היה צריך ללון דווקא שם, היה שם איזו צורה מלבנית שבעצם מלמדת אותנו שזה לא סתם מלבן, עצם זה שזה מלבן, וזה דווקא 7 על 9 מטר, זה דווקא מוכיח שזה יהושע, אבל זה גם מוכיח שמה שהכי חשוב במזבח זה לא כל הצד החיצוני הגדול, אלא המזבח העגול הפנימי שהוא הקוטר, 2 מטר, ד' אמות, שעל פיו כל המזבח הגדול נבנה, ועצמות היחמורים שבעצם מלמדים, שהיה שם אנשים, הייתה שם אוכלוסייה של אנשים עובדי השם, לא יהודים, לא אוכלוסייה זה לא יהודים, זה לא בני ישראל, זה אנשים, בני נוח, אבל שהקריבו רק חיות טהורות. כלומר, אנשים שמחוברים לתורה, לא לתורה, התורה לא ניתנה עדיין, כן? אנשים שמחוברים, כמו שנוח עצמו, בקצור, הקריב חיות טהורות, גם הם מקריבים רק חיות טהורות, לכן יש שם יחמורים. דרך אגב, יחמורים, למה דווקא, למה לא צבי?
למה לא הקריבו צבי, למה לא הקריבו אייל, למה לא הקריבו... זה מה שהיה. יפה, הם מבויתים, הם היו שם, באזור הזה יש הרבה חמורים, היה פעם הרבה חמורים, אפשר לביית אותם, אפשר לגדל אותם בדיר כמו כבשים. כשחשבתי על זה, אני ממש זוכר... הוא קורא להם בשמות. הנה, היום מחזירים אותם לטבע. היום, כשחשבתי על זה... היום הביאו אותם מפרס. נכון, הביאו אותם מפרס, סיפור מאוד מעניין, שהביאו אותם לפני איך שהתחילה המהפכה שם ב-79, נדמה לי, אז הצליחו להבריח משם כמה חמורים, הביאו אותם לארץ, גידלו אותם פה. הם נעלמו מה... כן, הם בדיוק, הערבים מאוד אוהבים את הבשר שלהם. אבל מה שאוהבים הערבים... גם אנחנו אהבנו את הבשר שלהם. אוקיי. בסדר, אז זה סיפור של החמורים. זאת אומרת, יש פה חיות טהורות, יש פה אנשים של עובדי השם, בני נוח, שמחוברים לקדוש ברוך הוא. עכשיו, בואו נראה מה מצבנו מבחינת הזמן. 10, שעה 10. טוב, אז יש פה כמה קושיות, אולי נדבר רק על המזבח, על המזבח בקצרה, ממש בכמה מילים. קודם כל, איפה הצהלון? הרי זה אלון מורה, זה צריך להיות... אין שם הצהלון, אבל סתם משהו מעניין, זה פרט קטן שזרטל מספר עליו, שהיה שם פעם הרבה אלון. וזה, איזושהי מדענית כתבה לו שהיא מצאה, הראתה שרידים עתיקים של עץ, בדקה, וזה הצהלון ואלה. מי אמר שאילון זה אלון? אז יש, במפרשים כן אומרים שאלון מורה זה אלון, זה עץ אלון. אז הנה, היה שם פעם עצי אלון, למרות שהיום אין. לא, אתה אומר במקום אחר, אלון בחוט. שם אם היה היא אלון. רוצה לקרוא לו אלון, היא קוראת לו אלון. מה פתאום אילון פה? למה זה בצירה? כן. לא יודע, זו שאלה מעניינת, הרבי אליצור, יש לו מאמר ארוך על אלון ואלון. טוב, לא ניכנס לזה. מזבח על גבי מזבח, אני טוען שיהושע בנה מזבח על גבי מזבח. זה נראה הזוי, לא? למה לבנות מזבח על גבי מזבח? תבנה בצד. יש איזה, מה, אתה חייב לבנות על המזבח? אותו אבן הקאבה של... אז דווקא זה קורה הרבה מאוד. הרמב"ם אומר שהמזבח מקומו מכוון ביותר, זה מאוד חשוב במקום, ולכן איפה שהאדם הראשון הקריב, שם הקריבו כאן ועבד, שם הקריב נוח. אבן השתייה. כן, שם הקריב, ליד אבן שתייה. שם מושקע בעולם. שלא ישמעו אותו. בקיצור, זה מקום, המזבח בהר המוריה זה מזבח של 5 שכבות לפחות. דרך אגב, דוד המלך הוא היה הארכיאולוג הראשון, הוא הלך, שנתן אמר לו, לך תבנה מזבח על השם אמור ארבנה היבוסי, חגד. מיד הלך דוד, הוא מצא שם את המזבח שבו הקריב אדם הראשון, זאת אומרת, הוא חפר, הוא היה ארכיאולוג, דוד. הוא חפר ומצא את המזבח של אדם הראשון, ובו הקריב נוח, ובו הקריב אברהם, כיוון שמצא אותו, התחיל למודד, והוא אמר, מכאן עד כאן העזרה, מכאן ועד כאן קודש הקודשים, כי מה שהכי חשוב זה המקום של המזבח. זה המקום שחייב להיות מקום מדויק. כמו שראינו קודם, שהכהנים הולכים ומקריבים איפה שאברהם הקריב, על אותו עיגול. טוב, זה שהמזבח הוא לא לזה ארוך מדי, רק בואו נקרא את זה, זה מדהים. אחרי שכל הפלפולים שלי, באתי וראיתי שאז כותב את זה על שייח הקדוש, במפורש כמעט. והיות המזבח, במקום הוא שואל בספר, בפרשת כי תבוא, הוא שואל למה צריך לבנות מזבח דווקא בהר עיבל? הוא אומר על שייח, והיות המזבח במקום הוא בהר עיבל, רמז לאברהם שבנה מזבח בהר עיבל. בום. מאיפה אתה יודע איפה מצא את זה? לא כתוב בשום מקום, אני אומר לכם, חרשתי את כל המקורות, שום מקום לא כתוב שאברהם בנה מזבח בהר עיבל. כתוב, אלון מורה. איפה אתה יודע שהר עיבל? לא יודע מפגע. והוא מקום שבנה במזבח, שנאמר ויעבור לו מאמץ וכו', ואין זה רק לרמוז, כי במקום הראשון שניתנה בארץ למורשה הוא בנה שם מזבח, שם תבנו המזבח. באותו מקום תבנו את המזבח שלכם, את המזבח שיהושע בנה. כלומר, אומר על שייח, לא יודע איפה הוא ידע, הוא גר בצפת, אולי הוא הלך לשכם, חפר, ראה שיש שם עוד מזבח בתוך מזבח, לא יודע. אבל זה באמת מדהים, כנראה שבתור מקובל, אז הוא ידע את זה בכל מיני מקורות. יש גם משהו ארכיאולוגי, איזה מעניין קטן, זה קמפינסקי, הוא התנגד לזרטל לכל אורך הדרך. זאת אומרת, כל פעם שזרטל אמר משהו, הוא טען שהוא טועה. פעם היה איזו הרצאה, שבה, שדיברו על החורפשיות, הזכרנו בהתחלה את החורפשיות, שיש פה איזה חותמות מצריות, שהמומחה לחורפשיות טען שזה מהמאה ה-13 לפני הספירה, כלומר זה מתאים לתקופה של יהושע. קמפינסקי, באמצע ההרצאה של אותו מומחה לחורפשיות, קם ואמר לזה שירצה שם על החורפשיות, אתה טועה ב-400 שנה לפחות, זה חורפשית מימי האיקסוס, זאת אומרת, זה המאה ה-18 לפני הספירה. כלומר, הוא טוען שזה חרפושית שמצאו במזבח
החותם המצרי הזה זה מימי אברהם אבינו. אז אני לא יודע אם הוא טועה, או לא יודע אם הוא צודק ארכיאולוגיה, זה לא מדע מדויק. אוקיי, אז פתאום בא מישהו ואומר, החותמת המצרית הזאת היא לא מימי יהושע, היא מימי אברהם אבינו. אז אולי הוא צודק. רק אנקדוטה קצרה לציון, כי בסוף מה שזוכרים זה תמיד את האנקדוטות. אז הנה, כתוב אז יבנה יהושע, כן? אז יבנה, מהפסוק שאנחנו מדברים עליו. אז יבנה יהושע, למה זה בלשון עתיד? אז יבנה. ויבן יהושע צריך להיות, ויבן יהושע מזבח להשם אלוקי ישראל. אז יבנה זה לשון עתיד, מה זה פתאום בלשון עתיד? אז ישיר משה, זה עבר. אז יש פה... זה סוג של אותו מקראי. אוקיי, זה לשון אז מיוחדת. ישיר יהושע, אז ידבר. כמו אז ישיר. זה לשון מיוחדת, נכון, זה מופיע, אז ישיר משה, אז ישיר ישראל כתוב. אז ידבר דוד, וידבר דוד. נכון, יש זה, אבל זה מיוחד. יש פה אולי רמז, אולי יש פה רמז מעניין לעתיד. מתי זה עתיד? זה לשון עתיד, אז יבנה יהושע. בלשון, יבנה, כן, בלשון עתיד. מתי עתיד? עתיד זה היום. כלומר, עתיד של יהושע זה אנחנו, זה... יש פה אולי רמז למה? מה זה אז? אדם זרטל. יפה מאוד. ראשי תיבות. ראשי תיבות. ומה זה יבנה? האדם שעזר לו, ובעצם הוא נתן את כל הגושפנקה הלכתית. הרב יואל בן נון. אז זה סתם מדהים. זה משהו קטן, אנקדוטה, מה שנקרא. יכול להיות שיש פה, בקיצור, אני חושב שאם דיברנו על הממצא הארכיאולוגי הכי חשוב של העם היהודי, אז זה פי 8 יותר חשוב. זה לא רק המזבח של יהושע, שזה נורא חשוב, זה המזבח גם של אברהם, גם של יהושע, ואתם לא רוצים לראות איך הוא נראה היום ומה קורה שם היום. מי שרוצה... אנחנו נמצאים פה היום כל אמרת רגבים בסיור בשומרון, עלינו לערבה, מזבח יהושע, מלפני 3,000 שנה, כמה לא שלנו, המזבח שיש פה מזבח בין 3,000 שנה, מזבח אחד החשובים של העם היהודי בארץ ישראל, והערבים חוגגים לנו עליו, עושים רבנות. הרבה פה שיפנו את הטכניק שלהם מהמזבח, התרבות העתיק הזה. פה אנחנו רואים שלא כזה אכפת להם ההיסטוריה והמורשת של העם היהודי. זה מקום עתיק. אנחנו יוצאים לפועל, עד זה אנחנו חוזרים הביתה. בסדר? זה מקום קדוש בשבילנו. אנחנו לא יודעים את זה. סבבה, אם אתם יכולים להזיז את האש למקום אחר, נשמח. לא עושים דבר כזה. אנחנו עושים ניקיון בסוף, חוזרים הביתה. יש אנשים מוכרים, עושים, האש הזה תפליט, לא אנחנו. טוב, אז שמעתי, מה קרה? שיש פה אנשים שמכירים את אלי אסקוזידו, אז כדאי להעביר אליו את המסר. שזה לא רק מזבח יהושע, זה מזבח אברהם אבינו ויהושע על גביו, והביזיון הנוראי. בעזרת השם, אני מקווה שהדברים האלה יתגלגלו ונהפוך את זה לגן לאומי, מסודר, שהערבים לא יעשו שם שקשוקה ולא מנגל, וניתן למקום הזה את הכבוד הראוי לו. תודה רבה רבה. תודה רבה לך, יישר כוח. תודה רבה. אתה מדבר עם אלי?